שלום לכם, ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא עם המתווכים, לא מה נוגב, אנחנו שואלים ישירות העם, והפעם איזה ציון אתם נותנים לביבי נתניהו על ניהול משבר הקורונה? מ-1 עד 10, ציון לביבי נתניהו משוקלל על ניהול משבר הקורונה, משאל עם, 6:30 בערב כמו תמיד, מתחילים! תגיד לי, יש לך ציון לתת לביבי על ניהול המשבר הקורונה שלו? הוא מנהל את המגרה, יש פה קורונה, הוא מנהל אותו, איזה ציון אתה נותן לו, בין 1 ל-10? לא יודע. ציון, בין 1 ל-10 לביבי. על ניהול משבר הקורונה. ביבי. כמה? ביבי. איזה ציון? 1, 2, 3, 10, 10? 10. 10, למה, למה, למה? תסביר אבל, למה 10? למה 10? למה 10? למה אני אוהב אותו? אתה אוהב אותו, זו תשובה טובה, באמת יפה, זה עמוק, זה מלא, זה, אתה יודעת. אוקיי, שלום, מה שלומך? שמך בישראל, שמך, רק שמך. יעל. זה הבעיה להגיד את השם, בעיה להגיד יעל. יעל, שאלה פשוטה, ציון לביבי נתניהו על ניהול משבר הקורונה. בין 1 ל-10. וואו, זה קשה. נו, תני, צריכי מספר. מה הבעיה? אני נותנת את 9. למה? אבל תסבירי, אבל תסבירי. התלבטות, התלבטות. אבל למה, תסבירי. אבל למה? בסדר, בין אם לא זה בסדר. אבל למה 9? תסבירי. תנמקי, תפרטי. המצב פה לא פשוט. זה אני יודע. לכולנו. לעולם כולו. אבל אני שוקלת אם לתת את 10. אבל למה? תגידי, אוקיי, למה 9-10 זה לא דבר? למה? נכון, זה כמעט... הוא טוב? כי הוא עושה עבודה טובה לדעתך? אני חושבת שכן. למה, למה, למה? כן, כי תראה, אני לא יודעת אם מישהו אחר יכול לנהל את המדינה יותר טוב ממנו. אם ככה המצב לא פשוט, אז לא יודעים כאילו אם אפשר לנהל את זה יותר טוב ממנו. לא שהמצב יותר טוב יהיה אם הוא ינהל את זה הכי זה. לא יודע, אני חושבת לעצמי שאנחנו נראה לי צריכים לנהל את המדינה בסוף. בקיצור, ביבי עושה, אתה רוצה להיות ציון גבוה כי אין אף אחד אחר במקומו. כן, בלית ברירה. אוקיי, בואי נשאל אחרים אחרים. מה שמך? אליה, זה אריאל. אליה ואריאל. נתחיל עם אליה ואז נחזור לאריאל. יאללה. אליה. אני אגיד לך, אני מביא הציון, הוא מביא את הנימוקים. מה הציון שאתה נותן לביבי על ניהול משבר הקורונה? 10 פלוס. תסביר, תנמק. אין על ביבי קודם כל, תדע לך. תסביר למה, אתה מאוד נמוך. למה? כי הוא, אתה יודע, הוא מתנהל טוב, הוא הביא את החיסונים, בניגוד לכולם. הוא עושה עבודה טובה, בקיצור. 10. ישראל מקום ראשון במתחסנים. 200 אפילו. עד כדי כך. אין על ביבי. אין על ביבי, ישראל מקום ראשון במתחסנים, לא? כן. תודה רבה. זה לא עוזר בינתיים כל כך, התחלואה ממשיכה. מה לעשות? כי יש אנשים שלא מוכנים להתחסן, כי בלבלים את השכל. אבל צריך להתחסן. תודה רבה לכם, אמרת את זה מאוד יפה וברור. תודה. תגיד לי, מה הגובה שלך? 1.97 מטר. וואלה, זה וואלה, זה אתה ענק. יוסף, איזה ציון אתה נותן לביבי נתניהו על ניהול משבר הקורונה? 10. למה 10? דקות. למה? ככה, כי הוא... הוא במקום הנכון, האיש המתאים במקום הנכון. הוא עושה עבודה טובה לדעתך? בבקשה. הוא עושה עבודה טובה לדעתך? מאוד מאוד. מה, איזה עבודה? למה הוא עושה? הכל, הכל, נש, וואלה, נש. הביא את כל החיסונים, וטורח לה... שמך, שמך? יעקב. כן, כן, כן. כן, הוא טורח, הביא לנו את כל החיסונים האלה בזמן, אפילו לפני הזמן. ואני חושב שהוא עושה הרבה גם מעבר לכל זה. גם אתה נותן לו 10? אני נותן לו 20. ככה, כי מגיע לו, מגיע לו יותר. 10 זה איזה, אבל 20 מגיע לו. רק דידי, רק דידי. כן, מה שלומך? בסדר. שמך? אהרון בן עמי. אהרון, איזה ציון אתה נותן לביבי בין 1 ל-10 על ניהול משבר הקורונה? 10. אבל המשבר עדיין קיים. שיהיה קיים, אין מה לעשות. כולם, גם אם היה ליברמן או זה, היה אותו דבר. או שר, אותו דבר. הוא עושה עבודה טובה. לא עושה לו שום טובה. עושה טובה. מה שמך? לי קוראים שמחוני. איך? שמחוני. שמחוני? שמחוני. בשין. בשין, שמחוני. מה, אתה שמח? תגיד לי, איזה ציון אתה נותן לביבי על ניהול משבר הקורונה? 10 זה מעט לביבי. תביא לי ראש ממשלה מנהיג שיתמודד עם יועץ משפטי ששונא את העם, שהולך נגד הבריאות של העם. ששונא את הבריאות של העם, מעניין אותו רק הכיסא שלו עד שיפול עוד מעט בעזרת השם. ועם אחד כמו בני גנץ, שהוא היה רמטכ"ל ברירת מחדל,
ושר וחבר כנסת על הפנים, שנלחם להפגנות, לכל, להביא את המחלה ועוד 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 ועוד, ומתמודד עם כולם, מתמודד ביד רמה, וכל העולם מקנה בו, ואנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, שהוא המנהיג שלנו בארץ, הוא השליח של הקדוש ברוך הוא. ואם יש ציון נותן מעשר, אותו לציון נותן מעשר. אבל זה כמו שאומרים, לא יסף. אנחנו, יש לנו בעיה, כתוב, אנחנו נותנים תורה ומצוות. מחריביך, איך? בקש שנייה. לנעליים קרו. כתוב, מחריביך ושונאיך ממך יקומון. אלה כל אלה אנשים שנגד נתניהו, אלה אנשים שמקנאים ממנו ושונאים אותו שנאת חינם. אף אחד לא יכול להגיע להישגים שלו. תעלה לי מנהיג מקום המדינה שיעשה לך ארבע הסכמי שלום ללא לתת תמורה אלא לקחת. תעלה לי מנהיג שיתמודד מול האמריקאים עכשיו, שיש לנו בעיה קשה מאוד עם הממשל האמריקאי. תראה לי מנהיג בעולם שמעלה כספים לכל המדינה. אני יש לי עסק פה ואנחנו מקבלים כסף מהמדינה. כולם מקבלים, כולם בוכים. אנשים לא עומדים בתקנון. הבעיה העיקרית שלנו זה אנחנו האזרחים, שאנחנו לא מתנהגים כמו שצריך. אמרת והפסופת, יפה מאוד, מה שמך? ססי, אתי אמבטא. ססי, ססי, איזה ציוד אתה טוב לביבי מ-1 ל-10? ניהול משבר הקורונה. אחד. אחד, נמוך. למה? אם זה היה אנשי רפואה מטפלים בקורונה, הכל היום עובר. אז הוא לא עובד טוב. הוא דואג לחרדים שלו. אם עכשיו יהיה לבעיה של 200 אלף, הוא לא יגיב. הוא לא יגנה את זה גם. הוא דואג להם, אבל זה לא יעזור. ציון נמוך לביבי. אחד. גם אחד, גם אחד. אם היה, גם אפס. אתה מוכזב. אתה מוכזב. זב? אני עכשיו החלמתי מקורונה. מה? עכשיו החלמתי מקורונה. אתה נראה טוב. 30 קילו הראתי. זה טוב. בחודש. זה מהר, הלך לך טוב. כן, אבל סבלתי, חביבי, סבל של החיים, בית, המחלה ארורה אותי, לא מאחל אף אחד. מאחל רפואה שלמה לכל חולה. אמן! ניסים, איזה ציון תותן לביבי נתן לו בין 1 ל-10? וואלה, אני לא מבין בזה, אבל אני אתן לו 8. למה 8? אמרתי לך, לא מבין. סתם, בערך, תגיד למה, תראה משהו, משהו, תגיד משפט. מעצמי אני לא נראה, לא נראה לי שיש מישהו כאילו מבין יותר ממנו. זה 8, הוא הכי טוב איזה, אתה אומר. אם יש מחליף, היו מחליפים אותו מזמן, לא עכשיו. טילה, איזה ציון את ביבי בין 1 ל-10 על ניהול משבר הקורונה? לא, אפס. למה? ככה, נכון, הוא עשה דברים טובים, אבל גם הוא עשה דברים לא טובים. אז הקורונה לא עובד טוב? לא. למה? עובדה שיש הרבה מתים, הרבה חולים, הרבה... הוא פתח את שדה התעופה, הוא לא היה צריך לפתוח את שדה התעופה לדובאי, מה פתאום? אז זה, הוא נהיה את זה לא טוב. בוודאי שלא. והחיסונים? חיסונים 100%. אולי לא אפס, אז אולי זה קצת ציון ככה יותר ממוצע. דברים טובים. אז נעשה ממוצע, בין 0 ל-110. אני לא יודעת, אני לא יודעת. אז 0. לא, אני לא אומרת... אמרת, את אמרת 0, מה זה לא אמרת? אתה עכשיו מוקלט 0. לא, לא. אז תתקני. לא 0. אז כמה? 5. או, 5 זה כבר משהו אחר. 6. אז 5? 5, 6. אה, 6 כבר, בוא נעשה, משתפר, אני חכה פה, זה כבר 10. אז 6. היא שינתה ל-6. נועה, איזה ציון לביבי בין 1 ל-10 על ניהול משבר הקורונה? אפס. תסבירי, תנמקי ותפרטי. הוא לא עושה כלום, הוא רק מנסה. אבל נועה, נועה. לא, לא, גם תמר. תמר, בואי. נועה, תגידי. הוא לא מנהל את הקורונה נכון, הוא חושב רק על עצמו, כאילו... הוא עושה סגרים בשביל שיהיה לו, בזה שלו, במשפט שלו, שיוכלו אנשים לבוא, כאילו... הוא לא חושב על ה... על עצמו, לא עליו, זה אפס. אבל שנייה, אבל החיסונים, איזה ציון נתנו לחיסונים? גם אפס. למה? כי זה לא מבוקר, לא כלום, אנשים כאילו לא אכפת להם. אנחנו יש פה ניסיון, בשום מדינה זה לא היה ככה. כן. פשוט אפס בכל החזיתות. רק ישראל מתחסנת, כל העמים בקושי מתחסנת. אולי זה טוב, אולי זה דווקא מראה שזה טוב, שאנחנו טובים. אולי החיסונים לא טוב, החיסונים עושים נזק, את אומרת. כן, 100%. אוקיי, הבנתי, אתם לפי זה, אם זה נכון, אתם צודקות. אבל אני חושב שהחיסונים אולי עושים טוב. למה, איך אתה חושב? אני לא יודע מה אני, אשתי לא מרשה לי להגיד, היא אומרת, אל תגיד דעה, אם לא, אתה לא חוזר הביתה. אז אני לא יכול להגיד את הדעה שלי. רגע, ומה אתה מתחסן? אם יקרה לך משהו עוד 5 שנים. אני אקשר אלייך. יאללה. לא, אתה מבוגר, אז זה לא כזה משנה. אני מבוגר? אני צעיר? אני צעיר? מה, נראה לך אדם מבוגר? אני נראה לך אדם מבוגר? אני נראה לך אדם מבוגר? אה, 50. אני לא עושה את זה. התוכנית מבוטלת. אלעזר, ציון לביבי בין 1 ל-10 על ניהול משבר הקורונה. בתור בעל עסק 2. תסביר, תנמק ותפרט. שמע, לא ניהלו נכון את המשבר מבחינת העסקים, מבחינת ה... לתת... ביבי זה 2 בגלל העסקים. כן. קיבלת מענקים, משהו? בדיחה.
הבנתי. והחיסונים לא עובד לך טוב. החיסונים, הוא יודע לקחת את הקרדיט על החיסונים, אבל הוא, את כל הדברים הבעייתים הוא מגלגל למנדלבליט ולגנץ ולכולם. אז לכן שתיים. שתיים. אמרת, זה מאוד נוקב, מאוד ברור, מאוד יפה. תודה. שלום לך, אדוני. שלום וברכה. שמך בישראל. רמי. רמי, איזה ציון תודה לביבי בין 1 ל-10? הייתי מביא ציון 10 לצומת, מפלגת צומת. לא, בסדר, אבל ביבי, ביבי, ביבי. ביבי 10. למה? כי אני חושב שהוא עושה את כל העבודה בצורה טובה מאוד. יפה, אז מגיע לו 10. 10. איזה טובה, מה הוא עושה טוב? את החיסונים הביא, הכלכלה פחות או יותר ארגן. אבל הוא בסדר, 10 מגיע לו. ולא נשכח את צומת. צומת זה תנועת המושבים. אני קם בבוקר, דבר ראשון אני חושב על צומת. בדיוק. צומת זה תנועת המושבים, משה גרין. כל אחד יודע. מתי זה ישודר היום? בצומת. מתי זה ישודר? בצומת שבין שידור של 6:30 ל-6. בדיוק, או. אמרתי לך בצומת. נכון, טוב מאוד. אתה מצביע צומת? צומת, מושבים. זה בטוח יבוא, זה יקבל 100 מנדטים. אנחנו, הלוואי, בעזרת השם. בטח, יקבל 30-40 מנדטים. אתה זורק את הכל שלך לפח. לא, חוץ בה, אבל אל תגיד דבר כזה. למה, מה זה צומת? מי זה צומת? צומת זה תנועת המושבים. יש להם 0.001. לא, זה יעלה. יש מי יעלה? איזה תשתיות? 40 יום, זה צומת תתחיל לעלות. איזה שטויות אתה מדבר. לא, נכון, אתה מדבר שטויות. צומת תקבל מנדט. ארבע מנדטים צומת. תקבל 4 מנדטים. יחד עם נצח בן אהרון. בוא נתערב. בוא נתערב. על מה? אני עוד אחרי הבחירות נפגשים פה. פה. יאללה, עולה. על כמה? 100 שקל? על בקבוק וויסקי. וויסקי. יאללה. אתה קונה לי וויסקי? כן. כן, בסדר. אז סגרנו. בלי נדר, וויסקי פה. צומת עולה. עוברת 4 מנדטים. עוברת, כן. אני עד אתמול לא יודע שקיע דבר כזה בכלל, לא שמעתי. עכשיו אתה תשמע, ואתה תשמע כל יום אותם. הם יהיו עוד מעט בטלוויזיה גם. אה, באמת? שימו את עצמם בטלוויזיה. כמו ביבי? לא, יותר טוב מביבי. חבר'ה, פרסמות, תחזרו לצומת. תחזרו לצומת, ואחרי זה נמשיך לשאול כמה ביבי יקבל פה בין 1 ל-10, אחרי הפרסמות של הצומת. ביי בינתיים. אנחנו ממשיכים כאן בערוץ 20 לתת ציון לביבי בין 1 ל-10 על ניהול משבר הקורונה. בין 1 ל-10 ציון, חייבים, שמך. בשמך. מה שמך? ישראל. ישראל. ישראל זה שם ישראלי. ישראל, זה כן. הכל. ישראל, איזה ציון תתן לביבי בין 1 ל-10 על ניהול משבר הקורונה? 5. למה 5? למה לא? לא סתם, תגיד לי למה. אמרתי לך, 5. אתה שואל אותי, אני אמרתי לך. כן, אבל למה, תסביר, יש לך איזה הסבר? אני לא יכול להסביר, אתה שואל אותי, אני אמרתי לך 5. למה 10? כי אני חושבת שאף אחד אחר לא היה יכול לעשות מה ביבי עושה. הוא ילד זה הכי טוב שאפשר נגדנו. לא בטעות, זה לא טעות. יש כאן אינטרסנטים, שלדון אדלסון השקיע בבובה שלו, אוקיי? הבנק הסיני השקיע בשלדון, הם קיבלו את שלהם, הם מרוויחים בכל העולם. הם מורווחים, טראמפ וביבי עבדו בשביל שלדון שעובד בשביל הבנק הסיני. הם נקניקו את כל העולם. הם קונים עכשיו את כל העולם, הם מרוויחים. למה הם מרוויחים? כי אנחנו פריירים סגורים. ברגע שהעסקים סגורים, מישהו משתלט. הסופרים, התאגידים הרב-לאומיים קונים הכל, בתי מרקחת פתאום שולטים על הכל, יכולים למכור גם בגדים, הכל הם מוכרים. העסקים הישראלים מרוטשים, הרב-לאומיים מרוויחים, שולטים על כל העולם, וישראל הכי מניאק בישראל. מה שמך? אייל. אייל, איזה ציון תתן לביבי בין 1 ל-10 באמת עכשיו? באמת, 100. הוא שירת הכי טוב בכל העולם. דפק אותנו בסגרים הכי חזק. אתה אומר זה בצחוק. לא, סגרים חד משמעית לא יעיל בשביל הציבור, והקורונה זה בעוורד יודעים. כל מדען יודע את זה. אבל הוא שיחד, לכאורה, כמו שפייזר, שאלופת השוחד בעולם, הכנסות הכי גדולים על שוחד, חברת תרופות, זה פייזר, תבדקו. היא יודעת לשחד יופי יופי, ולתגמל את הרופאים שלה, ולהגן עליהם, ולהגן להם בבתי משפט, כשהם מנקנקים ודופקים אותך, הורגים אותך, הורצחים לך עם התרופות של פייזר. הם מכוסים הרופאים, אנחנו אוכלים אותה, אנחנו, כי הם לא עובדים בשבילנו. אז לכן נותן לו 100, הציבור טמבל, לציבור אפס, לציבור בישראל הכי טמבל. אפס לציבור ועשר לביבי. כן, כן. אנחנו צריכים להגיד, ביבי, לך לחברים שלך, לך לבנק אוף צ'יינה, לך תשקיע במקאו סין. לא, אתה לא שלנו, אתה לא חבר שלנו, לא מגן עלינו. אתה הכי גרוע בכל העולם, נותן לנו הכי הרבה כנסות, סוגר אותנו הכי הרבה, הכי הרבה. למה? למה זה מגיע לנו? אנחנו מדינה עם פצצת אטום הכי פריירית בעולם, הכי תאגידים באים עושים איתנו קציצות,
לא הגיוני, מי שמעול בכל שפה, החרדים הבינו, פותחים, לא קרה להם שום דבר. הם יודעים לטפל, הם גם לא שמים את החולים שלהם בתי חולים. בית חולים קבל בארצות הברית 39 אלף דולר על חולה שהם רצחו, בניגוד לתקנות במכונת הנשמה שעשתה לו זיהום, שזיהומים דרך אגב הורגים 14 אלף איש בשנה. חיידק טורף מדבק מאוד, 14 אלף איש, לא עושים בלאגן, מטייחים. קורונה מנפחים, בן אדם, ילד, בן 19, נדרס, כותבים מת מקורונה. נפל מקומה עשירית, מת מקורונה, למה לא? הבית חולים בישראל, לכאורה, מרוויח 220 אלף שקל. ולכאורה גם מציעים למשפחה כדי לרשום את החרטה הזה, 70 אלף שקל. או מטוש חרטה, גרוטו אמר, על 19 שקרים, יש רק אחד נכון. זאת אומרת, לפי גרוטו, מכל 20 בדיקות, רק אחת נכונה, כל היתר חרטה, גם כשהוא מת וגם כשהוא לא מת. זאת אומרת, תוריד את המשפר פי 20. קיבלנו, מנהוג יפה, אני רושם אותו, מקריד אותו ומשדר אותו. אתה יודע, זה המדע. זה מה שאתה מרגיש. אוניברסיטת הווארד, אוקיי? זה אוניברסיטה של קונספירטורים הזויים או מדע. אם הם מדע והם בדקו את כל הידע שקיים, והם אמרו, תקשיבו, מה שקורה כאן זה סגר, חשבנו שאולי הוא לא יעיל, כנראה לא יעיל. עכשיו אנחנו יודעים חד משמעית, כל ההוכחות אומרות, לא יעיל, חרטה בריבוע. לפתוח! לפתוח, קדימה! תודה רבה! קדימה, מה שלומך? תודה רבה. שמך? איתן. איתן, מה, תן את ציון לביבי בין 1 ל-10 על הניהול משבר הקורונה שלו? ציון לביבי? כן. אפס. תסביר ותנמק ותפרט. פשוט מאוד, הוא לא, אין לו שליטה על שום דבר. כל מה שמעניין אותו זה רק את עצמו. להימלט מהמשפט שלו, הכל פוליטי. אתה מבין? בלי זה, אם לא הוא והחרדי, מה? אתה היית בסגר האחרון, טיילת בעיר, טיילת פה בשוק, הכל היה פתוח, הכל רגיל. תושבים כבר לא שמים עליו, כבר הוא לא מעניין אף אחד. הוא גמור, הוא גמר סיפור. לא אומר, מה שהוא עשה, תודה רבה, שלום, לך, שחרר אותנו. החיסונים לא טוב? איך? החיסונים שהוא הביא לא טוב? החיסונים? למה זה, הוא הביא אותם? הוא רק, הוא המציא את החיסונים בעולם. הוא הביא אותם למדדן. זה התפקיד שלו, בשביל מה הוא מקבל מזכורת? שהוא עושה משהו טוב זה ברור, שהוא עושה משהו רע זה הוא. תקשיב טוב. החיסונים, קח את ניו זילנד, בלי אף חולה, בלי חיסונים, בלי מסכות, בלי שום דבר. היה אפשר גם לנהל את זה אחרת. ולמה שיש משהו טוב, אתה אומר שזה לא קשור אליו, ושיש משהו רע, זה קשור אליו. קודם כל, אף אחד לא הוכיח שהחיסון הוא טוב. בינתיים מי שמקבל חיסון, גם אחד וגם שני, יכול להדביק ולהידבק. רק יכול להיות, סביר להניח שאולי הוא יקבל... סביר שהוא יקבל את המחלה, אולי פחות קשה. אתה מבין? בבקשה. אני בעצמי, שתי חיסונים עשיתי ונדבקתי בקורונה. שמחה. אל תראה. שתי חיסונים ואין לי שום דבר. אני בקורונה. מה שמך? עוזי. עוזי, תן לי ציון לביבי בין 1 ל-10. מה, לקהלה? ציון לביבי בין 1 ל-10 על ניהול משבר הקורונה. חמש היינו יותר. למה חמש? למה אני בעצמי נדבקתי, איך? אני חושב שהוא, ביבי... אני לא מאמין שיזריקו לו זריקה אמיתית. זה בכאילו? כאילו, כן, בכאילו יזריקו לו. אז רק חמש. מה את אומרת? כמה לביבי? ביבי, אדם... מה שמך? שמי שולה ססון. כמה לביבי? זה בין 1 ל-10 על משבר הקורונה? 10, כי ביבי אדם נפלא, סתם נופלים עליו, זה לא פייר בכלל. למה הוא אדם מקסים, אני בוחרת בו כבר המון שנים. הילדים שלי באים מאמריקה לבחור בו, והם גרים שם. למה? כדי לבחור בבן אדם צריך להיות הגון ביותר. הוא בסדר גמור. יצחק רבין, עם 5,000 דולר, אמרו לו, מושחת לך ביתה. זה צוללות, אוניות, ספינות אצל שרה בבית. ואף אחד לא אומר לו מושחת. איך זה? הוא לא מושחת, זה סתם. אז תסבירי לי, למה בית משפט קם נגדו? על מה? אני לא יודעת למה, זה סתם. מנדלבליט... עשו מזה בלגן. מנדלבליט היועץ של מי? של ביבי. מי מינה אותו? ביבי. אז איך איש שלך ימני, איש ליכוד... בינתיים, אנחנו בבית בחלת 70% במקום להתפרנס מלא. אשתי פיתרו אותה בגלל הקורונה. הוא מקבל משכורת כל ראשון לחודש, הבן שלו יושב, לא עושה כלום, מקבל משכורת, ואשתו עכשיו צריכה בית לבד, למה היא כותבת, זה ספר, רב מכר. אני עובדת בגן ילדים, ואני עובדת בחינוך המיוחד, וכשאם לא יצאתי לחל"ת וקיבלתי גם כסף, אף על פי שאני כן עובדת. לא. אני אגיד לך, בגלל שהוא כבר נמצא 16 שנה בשלטון, שייתן למישהו אחר הזדמנות אחרת. ביבי 3 תיקים, דוד ביטן עם תיקים,
חיים כץ עם תיקים. יש שם מישהו בלי תיק? עם התיקים. מיקי זוהר, עם אותי. לך יש תיק? יש לי תיק, זה שקית. איך הם אחי שלוש תחמניות ב-10 שקל? נתתי תיק. קונים. חברים, חברים. נגמר לו הסיפור. לדעתי, כן. לדעתך. תשמע, אחד הסיבות שמה שמעניין פה זה הקואליציה, המרכיבים, החרדים שם. אני מדבר על הפוליטיקאים מושחתים ברמה הכי גבוהה שיש בעולם. שמחה, שמחה. מרציאנו דניאל, חבר טוב של הרב זמיר כהן, אנחנו חברים אישיים, ביחד. הולכים, מדברים. אני טיפלתי. תאמיני לי, השמאל, אני מעדיף את השמאל בשלטון ולא הימין. כי השמאל, כשהפגנו, אני אח של סעדיה מרציאנו, כשהפגנו בשנות ה-70, השמאל באו, ואני הייתי רואה גולדה וכל המושחתים, מה אתה רוצה, אמר להם, לפתוח אוניברסיטאות, לשמוע את העם. היום האם ביבי ירד לעם? ביבי בא לעם, ביבי מדבר עם העם. כמה, איזה ציון תן לביבי? ציון בין 1 ל-10. אפס. אפס. גם אפס. טוב. משודר אותו. מה אתה אומר, כמה לביבי בין 1 ל-10? מה שמך? ליאם. כמה אתה תן לביבי לניהול המשבר הקורונה בין 1 ל-10? ציון. אני לא אהבתי את ההתנהלות שלו עם החרדים. אז כמה הציון? 7.5. או 7 או 8? 7. למה? בגלל החרדים? למה? בגלל החרדים. יש מיעוט חרדי בבני ברק בכל מיני מקומות שעושה בלגן. אותם צריך לזכור. למה את כל העסקים פה שאין חולים, אין כלום? צריך לזכור אותם, אני לא מבין את זה. אוקיי, אמרת, הסברת יפה מאוד. שמך ישראל, שמך הבא שלך? זוהר. זוהר, מה אתה אומר, ביבי, 1 ל-10, תן לו ציון על משבר, על ניהול משבר הקורונה. אפס. למה אפס? כי כולם יודעים באמת שביבי הוא לא מה שהוא מציג לנו. מה הוא מציג? הוא מציג שהוא אוהב את האזרחים והוא דואג להם ושבאמת הוא רוצה לעזור, אבל לפי איך שהדברים נראים, באמת כל מה שהוא משרת זה רצונות אישיים ודברים כאלו ואחרים. אז אפס. כן. מה אתה עושה פה עם כל הלבוש הזה? אני מנגן. במה אתה מנגן? ברגליים? ברגליים ובידיים. מה אתה מנגן? בידיים. יפה. ידיים. איך השיר שלך? עודד אמר להרים ידיים. להרים ידיים. הרצל אמר שאם תרצו אז אין זו. יפה. בוא נה, אתה מכיר את השיר. כל השיר אני יודע, זה שיר חבר. איך אתה יודע? מה אתה עושה? כי אתה כתב... זה... כתבתי, זה קפקפי כתב. אתה הולך עכשיו מנגן וזה ככה פרנסה עכשיו? כן. זה כיף? זה כיף, כן. זה כיף. הדבר... אין הרבה אנשים. למה? היום דווקא נגמר הסגר. אז אתה רואה הרבה אנשים? כן, ברוך השם. הכיף הכי גדול זה להתחבר לנשמת ישראל. זה הכיף היחיד בעצם שיכול להיות בכל החיים. מתי הבנת? אני את זה, אני הבנתי את זה. שתינו באנו ממקום שאנחנו לא יודעים. גם ביבי הבין את זה. אני חושב שמה שהוא מבין זה שנשמת ישראל מתחברת, והוא נלחם בזה, כי ברגע שנשמת ישראל תתחבר, אז לא יהיה כוח לשום כוח חיצוני מהקדושה, בשום אופן, לעשות שום פעולה שהיא. אז אומרים, לפני ששוחטים את הפרה, היא בועטת. אז היום כל השחיתות וכל הדברים האלה שקורים זה כבר בחוץ, זה כבר מסריח, כולם מריחים את זה. אז עכשיו הפרה בועטת, ועוד מעט הפרה במקרה הזה זה יצר הרע, זה הכוחות של הטומאה שכרגע הם בשלטון, שבקרוב הם יאבדו את הכוח שלהם, וכל מה שישאר זה אנחנו בבית המקדש, בעזרת השם. אמן, אמן ואמן. כל מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? שמי בישראל מרים. מה את אומרת? ציון לביבי בין 1 ל-10 על ניהול משבר הקורונה. אני בעד ביבי. כמה תהיה, תינו? אני 100% ביבי. למה? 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 המערך נתן אדמות מתנה לקיבוצים. גנב את הילדים שלנו, ביניהם גיסתי, ומחר אותם לכל אנשי השואה ואמריקה בשביל כסף. המזרחים היו אפס. גזרו להם את הפאות. השמאלנים עלו... מה זה קשור לקורונה? עד שבא בגין, הרים אותנו. אבל מה זה קשור לקורונה? עכשיו הקורונה זה לא ביבי, זה מכה מהשם. זה מכה מהשם לכל עם ישראל, שאף אחד לא יגיד, אני כוחי ועוצם ידי. זה הכל מהשם. תהיו מאוחדים, תהיה אהבת חינם, יהיה שלום בין כולנו. ערבים, יהודים, נוצרים. ביבי לא אשם. ביבי לא אשם, ביבי לא אשם. מה שביבי עשה... לא, מה שביבי עשה... אף אחד לא עשה. שיקום מנהיג ויעשה שלום עם כל הערבים האלה, שיקום ויוכיח, אף אחד לא עשה. ברק רצה למכור את ירושלים לפלסטינאים. אולמרט גנב כמה שרצה ורצה גם לתת לפלסטינאים. אני לא בעד לא לתת, אבל ביושר.
לא ייתנו להם ויעבדו, יאכלו, ישתו ביטוח לאומי ויכניסו סכין מאחורה. זה לא נקרא שלום. שלום לבדיבורים, באהבה, באחדות. ביבי נכשל. כמה? זה ציון? אני נותן לו אפילו 3. כי הוא נכשל? כן. למה נכשל? למה אני רואה את האנשים בלי אוכל, בלי בתים, בלי מזכורות, חניות סגורים, אף אחד לא צוחק, אף אחד לא מחייך, אף אחד לא רוקד. זה ביבי השם. זה, ביבי השם. ניקח מעברון ואחרי זה נשקל את כל התוצאות ונראה הצילו הסופי של ביבי בין 1 ל-10 אחרי שנחבר הכל. המחשבון עושה את החישוב עכשיו. תכף הוא יחזור עם התשובה הסופית. אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, חזרתם, אתם ערוץ 20 משאל עם, ושאלנו כאן את עם ישראל בירושלים, איזה ציון אתם נותנים לביבי על ניהול משבר הקורונה בין 1 ל-10. והתוצאה הסופית שקיבל ביבי נתניהו ראש הממשלה בין 1 ל-10 היא כזאת. ביבי נתניהו קיבל כאן בירושלים 7. לא ציון גבוה, אבל לא נמוך, בינוני, מה שנקרא כמעט טוב, כאן בירושלים 7. זה הציון המשוכלל הסופי שביבי מקבל כאן בירושלים על ניהול משבר הקורונה. מחר נהיה עם שאלות חדשות, מקומות חדשים, משאל עם, ערוץ 20, להתראות.